ברוכים הבאים לסיכום הספר The Subtle Art of Not Giving a Fuck, ובעברית חוכמת האדישות. האמת שזה מצחיק שקניתי את הספר הזה באנגלית ובעברית בלי לדעת שמדובר באותו הספר, כי באנגלית השם של זה שונה והכריכה בכלל כתומה, ובעברית הם הביאו לי אותו במתנה והוא עם כריכה צהובה. לא קישרתי שמדובר באותו הספר עד שקלטתי שזה אותו סופר ואותה פואנטה. אז בגדול זה ספר של עזרה ופיתוח עצמי של מרק מנסון, ואני אתחיל לשאר בסיכום, אני לא אעלה אתכם בפרטים. בגדול הוא אומר שלנסות להשתפר כל הזמן בחיים יכול לגרום לך להתמקד במה שאין לך ומה לא בסדר איתך, מה שיכול להוביל לחוסר סיפוק ואושר בחיים, ומגיע למצב שהאושר הוא תמיד בלתי מושג. אז מה שהסופר אומר בספר זה שכולם כאילו giving a fuck, זאת אומרת סופרים מישהו או משהו, אז אתם צריכים לבחור בקפידה מה זה הדברים האלה שאתם סופרים אותם. יש אנשים שכל כך אכפת להם מה יחשבו עליהם במשפחה, שהם חיים כל החיים שלהם תחת צל המשפחה ולא עושים מה שהם רוצים באמת. אז בתור התחלה אתם צריכים לאמץ את חוסר הנוחות. הוא אומר שהשאיפה לחוויה חיובית יותר היא בעצמה חוויה שלילית, ובאופן פרדוקסלי הקבלה של חוויה שלילית היא בעצמה חוויה חיובית. ועוד משפט מבריק זה שככל שאתה רודף אחרי הרגשה טובה יותר, ככה אתה נהיה פחות מסופק. כי לרדוף אחרי משהו רק מחזק את העובדה שזה היה חסר לך מההתחלה. ומצד שני, לרדוף אחרי השלילי מייצר את החיובי. לדוגמה, הכאב בחדר כושר מייצר לנו שרירים ואנרגיה. להיכשל במבחנים בית ספר נותן לנו הבנה איך להתכונן טוב יותר בעתיד. להיות פתוח לגבי מה שאתה מתבייש בו גורם לך להיות יותר בטוח בעצמך. להתעלות על משברים ופחדים יעזור לכם לבנות אופי חזק יותר ואומץ. אנחנו זוכים בכל דבר ששווה משהו בחיים האלה דרך התמודדות עם איזושהי חוויה שלילית. אם כל הזמן תברחו ממה שלא נוח לכם לעשות, אתם תרגישו סבל וכל מכשול שיגיע ירגיש לכם כמו מועקה וחוסר צדק. ככל שתפנימו את העובדה שסבל במידה מסוימת הוא בלתי נמנע, כך יהיה לכם יותר קל בחיים. לא משנה מי אתם ומה אתם עושים, אתם תתמודדו בחיים שלכם אתגרים, קשיים, כשלונות, אבדה, חרטה, מוות. והבעיה עם אושר זה שהרבה מאיתנו אשמים בהודעה מאוחרת. למשל, אלו שעומלים על קריירה ברפואה. כשאני אסיים עם הלימודים אני אהיה מאושר, כשאני אסיים את הסטאז' אני אהיה מאושר, כשאני אטפל בלקוח הראשון שלי אני אהיה מאושר. או שיש לנו שאיפות שטחיות. אם אני אראה כמו הזאתי ואני אהיה עם ההוא, אני אדם מאושר. כל הגישה הזו באופן כללי היא הבעיה. אושר זה לא יעד סופי או משוואה שצריך לפתור. זה רגש, ורגשות מתפתחים כדי להכווין אותנו בחיים. רגשות חיוביים הם פידבק חיובי על התנהגות טובה. ורגשות שליליים הם בעצם סוג של קריאה לפעולה. האבולוציה אומרת לך בעצם שמשהו פה לא בסדר. אז הקשיים שאתם מתעלים עליהם חשובים באופן שווה לייצור ותחזוק האושר שלכם. הבעיות שלכם אף פעם לא הפסיקו להגיע, הן רק מתחלפות או משתדרגות. אתם בטח מכירים את זה מהחיים שלכם. האושר מגיע מפטירת כל הבעיות האלה. למעשה זו בעיה גדולה עבור הרבה מאיתנו. אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים לדכא תחושות שליליות בגלל החברה או התרבות שלנו. אבל להתעלם מהרגשות השליליים זה להתעלם מהמשוב של המנגנון שעוזר לנו לפתור את הבעיות שלנו. הרי אם נתכחש לבעיה, לעולם לא נצליח לפתור אותה. אז מרק מנסון מפרק את שאיפות החיים כך. שאלה נפוצה ששואלים זה מה אתה רוצה להשיג בחיים שלך. ולכולם יש תשובה דומה פחות או יותר. עושר, בריאות, משפחה, עבודה טובה וכן הלאה. אבל במקום זה אתם צריכים לשאול את עצמכם איזה כאב אני רוצה בחיים שלי. בשביל מה אני מוכן לסבול.
זו שאלה שתיתן לכם מענה יותר טוב על באיזה צורה אתם אמורים לחיות את החיים שלכם ואיזה כאב אתם מסוגלים לשמר. האם אתם מסוגלים לשאת את הלקום 5 פעמים בשבוע ולהרים את עצמכם וללכת למכון כושר? אתם מסוגלים לשאת את זה? כי אם בחרתם לחיות בתוך גוף חלומות שרירי וחטוב, זה מה שכנראה תצטרכו לעשות. למשל, הרבה סטודנטים מתחילים כבר חולמים על הקריירה, הפרסטיג' והטבות של להיות פרופסורים מוכרים עם ספרים רבי מחיר. אבל לא הרבה מוכנים ללמוד את השנים האלה ולתת מעצמם את כל העבודה הזו ולשבת על התחת ולכתוב ספר ולערוך אותו. אז אתם צריכים לשאול את עצמכם בשביל מה אתם מוכנים להתאמץ. זה יוביל אתכם לשביל שיותר כדאי עבורכם. דוגמה נוספת שהוא נותן בספר זה שרוב האנשים רוצים זוגיות מאושרת וחיי מין מצוינים, אבל לא מוכנים לעבור את השיחות הקשות, השתיקות המביכות, הפגיעות, רכבת ההרים הרגשית שלפעמים צריך לעבור כדי להגיע לשם. אז במקום זה הם מתפשרים. אנשים רוצים פרטנר רומנטי לחיים, אבל אתה לא מוצא סתם ככה מישהו שאתה חושב שהוא מדהים בלי להעריך את מה שעברת בדרך, כמו כל הניסיונות הכושלים, הדייטים המביכים וכל הדחיות וכל השברונות לב, וזה דברים שאתה צריך לעבור בשביל באמת למצוא מישהו בסוף כל הסאגה הזו ולהגיד, וואו, איזה בן אדם מדהים, אני כל כך בר מזל שיש לי אותו. הרי לפעמים, סטטיסטית רוב האנשים לא מתחתנים עם הבן אדם הראשון שהם איתו בקשר זוגי, אבל הם יותר מעריכים ונשארים איתו אם הם עברו כמה קשרים בדרך. אם יצאתם מישהו והוא נהג לכם בצורה מסוימת וזה הוביל לפרידה, ואז אתם מכירים מישהו חדש ואין לו את ההתנהגות הזו, מתנהג לכם בסדר, אתם תעופו עליו, אתם תגידו, וואו, איזה כיף שהוא לא ככה, כמו הקודם, הוא כל כך הרבה יותר טוב. אם תפגשו את הבן אדם הזה מההתחלה, אתם לא תדעו להעריך את התכונה הזו בכלל, כי לא חוויתם משהו אחר. אתם, לא יודעת, למשל, אם אתם יוצאים מישהו שנאמן אליכם ולא מתכתב עם הרבה אנשים אחרים, אז זה כאילו יבוא לכם מובן מאליו, כי ככה כולם מתנהגים. לעומת זאת, אבל אם יצאתם מישהו שכן מתכתב עם אנשים ולא נאמן לכם, אז אתם תדעו להעריך את הבן אדם החדש הזה הרבה יותר. ויש עוד 100 דוגמאות כאלה, אבל באמת צריך לעבור איזושהי כברת דרך בשביל להעריך את כל הדברים. ככה זה גם בכושר ותזונה. כל הכאב שבדרך להשגת התוצאה, אתם זוכים לקצור את הפירות של גוף החלומות שלכם ולהרגיש טוב עם עצמכם רק אחרי שאכלתם בצורה מסודרת, בריא כל היום והתאמנתם. כל הדברים הטובים האלה בחיים אנחנו קוצרים אחרי הרבה ניסוי וטעייה ואחרי עבודה קשה. בגדול, אתם מוגדרים על ידי מה שאתם מוכנים לסבול בשבילו. ואם נחזור רגע אחורה לרעילות של תרבות העזרה העצמית, האמת שאנחנו לא כאלה יוצאי דופן. להרגיש טוב עם עצמכם ללא סיבה כנראה יעשה יותר רע מאשר טוב. להתמודד עם חסמים וקשיים זה מרכיב שימושי והכרחי בהתפתחות שלנו. אז אם סבל ואתגרים הם בלתי נמנעים, אנחנו לא צריכים לשאול את עצמנו איך אנחנו מפסיקים לסבול, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו בשביל מה אנחנו סובלים, לאיזו מטרה. הדבר היפה הוא שבזמן שצרות לא בהכרח יכולות להשתנות, יש לנו את השליטה המלאה על איך לחשוב לגביהן. צרות מוסיפות משמעות וחשיבות לחיים שלנו, אז תנצרו אותן. לעבור מבחן קשה ומייסר עושה אותנו שמחים יותר מאשר לצפות בסרט בנטפליקס.
הרי אם למדתם כל כך הרבה ושיננתם חומר ובסוף קיבלתם ציון טוב ועברתם את המבחן, אתם תהיו מאושרים עד הגג, מאשר איזשהו סיפוק רגעי של סרט שצפיתם בו שלא עשיתם בשבילו כלום. אתם לא הפקתם את הסרט, אתם רק לחצתם על השלט וראיתם את הסרט. אז אולי הוא יצחיק אתכם ויעשו אתכם מאושרים, אבל זה יהיה לזמן מאוד קצר וזה לא יימשך הרבה כמו התחושה של המבחן הגדול הזה שעברתם. אני לא למדתי למבחן בכל 12 שנות הלימוד שלי, והפעם אחת שבאתי לזה חברה חרשנית ואימא שלה הכריחה אותנו ללמוד ביחד לזה מבחן בתנ״ך נראה לי, אז אם למדה הילדה הזו הייתה עם ציונים ממש טובים, היה לה ממוצע של איזה 98, משהו משוגע, אז אימא שלה הכריחה אותנו ללמוד למבחן ולמדנו בזה בצורה יסודית, חבל הזמן, חזרנו על החומר הזה 100 פעם. עכשיו לא התכוונתי, אני באתי אליה הביתה, אבל לא היה לי ברירה, אמא שלה הכריחה אותנו ואז עוד בחנה אותנו על החומר. וקיבלתי במבחן הזה 100 או משהו כזה, הייתי בשוק, אני זוכרת את זה עד היום, כאילו אתם קולטים, מבחן באיזה כיתה ה' או ו'. אז זה גורם להרבה יותר עושר וסיפוק עצמי מאשר, אני ראיתי 100 סרטים ואני לא זוכרת את העלילה שלהם אפילו שהם גרמו לי לאושר. אז לעבוד קשה בשביל משהו זה מה שהכי מפיק ממנו ענה. גם עוד דוגמה שהוא נתן, לגדל ילד עושה אותנו שמחים יותר מלאכול במקדונלד. לגדל ילד זה לא משימה פשוטה. כל אחת מהפעולות האלה יכולה להיות לפעמים אפילו לא נעימה וגם מייסרת. כמה קשיים צריך לעבור עם ילד? מה זה ב... שנים הראשונות שהוא חי אתה בכלל לא ישן בלילה כי הוא מתעורר לך ובוכה. כל הדברים האלה דורשים התמודדות רבה ובעיה אחר בעיה פשוט צצות להן. אבל לעומת זאת הדברים האלה גם מוסיפים הרבה משמעות וערך ויוצרים רגעים של אושר בחיים שלנו. כאילו אנשים שמגדלים ילד ואכלו כל כך הרבה חרה בלגדל אותו, אבל שהוא אומר את המילה הראשונה שלו, רק אחרי איזה שנה, אומר את המילה אמא, כולם בוכים בהתרגשות. וזה מפיק הרבה הרבה יותר משמעות ורגש. גם לפרויד יש משפט כזה. יום אחד רטרוספקטיבית, השנים של המאמץ התבררו כהכי יפות. אז אנחנו יכולים להיות מוצלחים, רק במשהו שאנחנו מוכנים להיכשל בו. אם אתם לא מוכנים להיכשל, אתם לא מוכנים להצליח. אם מישהו יותר טוב ממך במשהו, זה רק בגלל שהם נכשלו בזה יותר מכם. אם מישהו פחות טוב מכם, קרוב לוודאי שאין להם את כל הניסיון שאתם עברתם. אז תהיו כנים עם עצמכם. בזמן שחלק עלולים להתווכח, שמודדים הערכה עצמית בכמה חיובי אתה מרגיש כלפי עצמך, מנסון הסופר טוען שדרך מדויקת יותר היא איך אתה מרגיש לגבי התכונות השליליות שלך. מישהו שלמעשה יש לו הערכה עצמית גבוהה, יכול בכנות להעריך את התכונות השליליות שלו וכתוצאה מכך לפעול כדי לטפל בהן. אנשים מיוחסים לעומת זאת לא יכולים להיות כנים לגבי הבעיות שלהם. וכתוצאה מכך לא יכולים לשפר את החיים שלהם בצורה המשכית ומלאת משמעות. הם חיים בהכחשה. תחושת הזכאות הזאת שלהם באה לידי ביטוי בדרך כלל בשתי דרכים. אני הכי טוב ואתם גרועים, או שאתם כולכם טובים ואני גרוע. לכן אני זכאי ליחס מיוחד. הראשונים הם אנשים יהירים שמתייחסים לעצמם כעילאים. והשניים כל הזמן משחקים על הקלף של הקורבן, הקדוש המעונה. אז תבחרו את הערכים שלכם היטב. הערכים שלנו הם מה שקובע איך אנחנו מודדים את עצמנו ואת האחרים. תתנגדו לטבע האדם שרוצה שנשווה את עצמו לאחרים, במקום זה תבדקו לפי איזה סטנדרט אתם מודדים את עצמכם. הדרך הכי טובה לרענן את איך שאתם רואים את הבעיות שלכם, זה לשנות את מה שאתם מעריכים ואיך אתם מודדים הצלחה או כישלון. הנה כמה דוגמאות לערכים טובים וערכים לא טובים. ערכים טובים הם כנות, חדשנות, פגיעות,
כבוד עצמי, סקרנות, צדקה, יצירתיות לא טובים, זה דומיננטיות דרך מניפולציה, להיות מרכז תשומת הלב, להרגיש טוב כל הזמן, לא להיות לבד, להיות אהוב על כולם, להיות תחרותי ולהוריד אחרים. אז להבין את הערכים שלכם יביא אתכם לסדרי עדיפויות. מה הערכים שבראש סדר העדיפויות שלכם? כתוצאה מכך הם משפיעים על קבלת ההחלטות שלכם יותר מכל דבר אחר. ערכים טובים יותר מובילים לבעיות טובות יותר שמובילות לחיים טובים יותר. קחו אחריות. ההבדל העיקרי בין להישאב לתוך הבעיה לבין להתמודד איתה היא הידיעה שבחרנו אותה ואנחנו אחראים עליה. אם אתם מרגישים מצוברחים, סיכוי גדול שאתם מרגישים שחלק גדול מהבעיה שלכם לא תלוי בכם ואין לכם שליטה עליה, ושזו בעיה שהושלחה עליכם מבלי היכולת לבחור. ברגע שתלמדו לקבל את זה, שאתם אחראים לכל דבר שקורה בחיים שלכם, לא משנה מה הנסיבות החיצוניות, אתם תהיו מסוגלים להשיג דרגות גבוהות יותר של שיפור עצמי וצמיחה. אנחנו לא תמיד שולטים במה שקורה לנו, אבל אנחנו תמיד יכולים לשלוט איך אנחנו מקבלים את זה ואת מה שקרה לנו ואיך להגיב לזה. לקבל אחריות על הבעיות שלנו זה הצעד הראשון בשביל לפתור אותן, בגלל שברגע שנבחר לקבל אחריות, יהיה לנו יותר כוח בהתמודדות עם החיים. חשוב להבין שלקחת אחריות על הבעיות שלך לא אומר שאתה אשמה. אשמה היא בעקבות בחירות שנעשו. אחריות היא בעקבות בחירות שאתם עושים כרגע. לחוות פיתורים ופרידה ומלא כישלונות בבת אחת בחיים שלי היה אחת החוויות הקשות והמאתגרות בחיי. זה שאיבדתי את מקום העבודה שלי ואת מקור הפרנסה היחידי שלי ואת הבן זוג שלי ונשארתי עם בית ומטלה כלכלית ענקית. זה באמת היה משהו שטלטל אותי לכל החיים, אבל זה גם היה התקופה המשמעותית והמשפיעה ביותר. רוב מה שקרה לי היה מעבר לשליטתי, אבל לקחתי אחריות על כל אחת מהבעיות האלה ובחרתי לגשת אליהן בצורה בונה. לא האשמתי את עצמי במה שקרה לי. לא אמרתי לעצמי, בגד בך בגללך, זה אשמתך, והסתגרתי בתוך עצמי. ברור שזה כאב לא פחות. ברור של ביום בהיר פתאום לקבל מכתב פיטורים ולהגיד לי שאני הולכת הביתה ולא חוזרת יומיים לפני יום הולדת שלי וכל זה בבת אחת, זה לא כזה כיף. ואז להעיף את הבן זוג מהבית ולהישאר לבד בדירה שעולה שכירות 7,000 שקל, זה ממש ממש לא משהו קל לילדה בת 20. אבל באמת לא האשמתי את עצמי מה שקרה לי, לא אמרתי לעצמי סתיו, יכולת להיות עובדת טובה יותר, יכולת להיות בת זוג טובה יותר. אבל זה שלקחתי אחריות, זה הפך את זה להיות החלק המשמעותי והמעצב יותר בחיי. כי או שאתה נשאב לזה, או שאתה מתעלם מעל זה ומתמודד עם זה. אז איך אתם יכולים ליישם את זה לחיים שלכם גם? את הלקיחת אחריות הקיצונית הזאת. תמנו את עצמכם לאחראים על ההתנהגות שלכם. תסירו את התירוצים וההאשמות. תשאלו את עצמכם מה אני יכול לעשות עכשיו, מאשר למה זה קורה לי. יכולתי לשאול למה זה קורה לי, למה כל הדברים האלה עליי, בבת אחת, למה הכל נפל עליי. אני שאלתי מה אני יכולה לעשות עכשיו, איך אני יכולה לשנות את המצב, איך אני ממנת את הדירה הזו, איך אני מתקדמת עסקית ומראה לכולם מה זה ברמה שהבוס שלי יתקשר אליי עוד שנה והתחנן לעבוד אצלי. איך אני, כל הדברים האלה אני עשיתי. כולם עכשיו מסתכלים עליי על מה שאני עשיתי. באותו רגע זה הרגיש לי כאילו כל העולם מתמוטט עליי. אז לא להאשים את עצמכם, לא להגיד למה זה קורה לי. מה אני יכול לעשות עכשיו בסיטואציה הזו, איך אני יכול להתעלות עליה, מה אני יכול לעשות.
ואל תהיו כל כך משוכנעים. שכנוע עצמי זה האויב של עצמך. אל תהיו כל כך בטוחים שאתם הכי טובים ושאתם יודעים הכל ושהכל כל כך קל ויבוא לכם בקלות תמיד. שום דבר לא בטוח עד שהוא לא קרה. וגם אז זה מוטל בספק. זה למה כל כך חשוב לקבל את חוסר השלמות של הערכים שלנו. גדילה זו תהליך איטרטיבי. כשאנחנו לומדים משהו, אנחנו לא עוברים מיד מלא נכון לנכון. אנחנו עוברים מלא נכון לטיפה פחות לא נכון. אז מאשר לחפש ודאות, תחפשו מה לא נכון. מה לא נכון באומנות שלנו, באמונות שלנו, ברגשות שלנו, ומה שהעתיד צופן לנו, ומאשר לנסות להיות צודקים כל הזמן. נסו להיות טועים. לטעות פותח את האפשרויות לשינוי ומביא את ההזדמנות לגדילה. אל תהיו כל הזמן בטוחים שאתם כל כך טובים וכל כך מצליחים. אפילו אל תסמכו על התפיסה שלכם לגבי חוויות שליליות או חיוביות. כי כמו שסיפרתי לכם על הקשיים שלי, הרגעים המלחיצים והקשים ביותר הפכו להיות אלו שהכי עיצבו אותי והכי מילאו אותי במוטיבציה. רוב האמונות שלכם הן לא נכונות. אני לקח לי שנים להבין שזה הדבר הכי טוב ומעצב שקרה לי באותו רגע, זה היה נראה כאילו מישהו עושה לי דווקא. גם מה שאתם מאמינים בו הוא לא נכון, אתם רק, קח לכם שנים לראות את זה, למה הכל בא ולמה הכל קרה לכם, לכל דבר יש סיבה. כל האמונות שלכם ניתנות לעיוות, אי אפשר להסתמך גם על הזיכרונות שלנו. יש דברים שאני זוכרת אותם כמדהימים, יש לי זוגיות שאני זוכרת אותה כמדהימה. אמרתי לחברה שלי פעם, וואו, היה לי כל כך מדהים, הבחור הוא היה לי כל כך כיף, אני, הלוואי והיינו חוזרים, הוא כזה מדהים. והיא אמרה לי, תגידי, את מטומטמת, את מתבחנת לי כל יום שרע לך ואת שוקלת להיפרד ממנו כבר, כי הוא לא מתייחס אלייך. אז מה את בלבלת לי את המוח שהיה לך איתו טוב? היה לך איתו טוב בדיוק חודשיים ואז סבלתי איתו כל הקשר. ואמרתי, בונה, שכחתי את זה. עשיתי לו מין גלוריזציה. זכרתי אותו כזה דבר טוב ועילאי שבפועל זה לא היה ככה ולא זכרתי את זה אפילו. והייתי צריכה לקבל תזכורת מהסביבה שלי כדי להבין את זה. אז אל תסתמכו על האמונות, על התפיסה שלכם, על הזיכרונות שלכם. הם כולם מעוותים, מנופחים, רחוקים מהמציאות לפעמים. רוב האמונות שלנו לא נכונות. אז אם נהיה בטוחים לגבי האינטליגנציה שלנו וביכולות שלנו, למשל, לעבור מבחן קבלה לאוניברסיטה, יש לנו הרבה יותר סיכוי להרגיש רע בסוף. כאילו, אם אתם כל כך בטוחים שאתם הכי חכמים ותבואו למבחן ולא כזה תלמדו ותהיו בטוחים, אני עובר את זה, אני הכי חכם, זה קטן עליי. אתם יכולים להיכשל במבחן ואז לראות איך אנשים אחרים פחות חכמים מכם שכן למדו מתקבלים ואתם צריכים לחכות עוד שנה או למועד ב' כדי להתקבל. אתם תרגישו ממש רע עם עצמכם, אז אסור לתת לתחושת הוודאות הזו להשתלט עליכם. כשאתם רואים מישהו אחר מתקבל למכללה טובה יותר, אתם מרגישים פחות טוב עם עצמכם ולא מוערכים. והוודאות הזאת גורמת לנו להרגיש מיוחסים וזה בוגד בנו בסוף. ברגעים האלה אנחנו הופכים לרגישים לתחושת הזכאות שלנו, מאמינים בכך שאנחנו פתאום צריכים לרמות קצת כדי להגיע לדרך שלנו ושאחרים צריכים להיות מאונשים. חוסר ודאות זה משהו שהוא הכרחי לגדילה והתקדמות. זה שמשוכנע שהוא יודע הכל, לא ילמד כלום. הרי אי אפשר ללמד מישהו שיודע הכל. אם אתם אומרים, אין, אני הכי תותח בתחום הזה בארץ, אני, לא יודעת מה, הפסל מספר אחת. אז אתם לא תלמד כלום ולא תתקדם, ויבוא מישהו שתמיד יראה ויעקוף אותך. אסור להיות משוכנע שאתה יודע הכל. צריך להבין שאתה לא מיוחד. לחזור לקונספט שאתה לא יוצא דופן. יש ספין, אם אתה מאמין שהתוכנית שלך היא הטיפשית ביותר וכולם יצחקו עליך או שאתה האדם העלוב והלא כיפי ביותר, אתם בעצם אומרים לעצמכם, אני יוצא דופן, אני מיוחד, אני לא כמו כולם. אז גם החוסר ביטחון הוא סוג של נרקיסיזם. שאתם אומרים לעצמכם שאתם לא טובים, הכי גרועים מכולם, זה גם עושה אתכם יוצא דופן, זה סוג של נרקיסיזם. אז תבחרו למדוד את עצמכם בזהות יומיומית. סטודנט, חבר, יוצר.
לא בתור גאון שטרם התגלה, בתור הדבר העילאי ביותר עלי אדמות. וזה בעיה שאני חוטאת בה הרבה דרך אגב. ככל שההגדרה שלכם יותר צרה, ככה היא תהיה יותר מאיימת ומרתיעה. זה אומר שאתם צריכים להיפטר מכל הרעיונות הגרנדיוזים לגביכם, שאתם אינטליגנטים בצורה יוצאת דופן, או יפים, או מוכשרים בצורה חריגה, או קורבנות בצורה שאנשים אפילו לא יכולים לתאר לעצמם. תגדירו את המטרות שלכם היטב. מטרות נפוצות כמו לסיים תואר, לרדת 5 קילו, לצאת לטיול במדינה רחוקה, לקנות בית, מוגבלים בכמות העושר שהם יכולים לייצר. המטרות האלה שימושיות כשאתם רוצים להשיג הטבות מהירות לטווח קצר. אבל כמדריכים למסלול החיים שלנו הם אפילו חסרי טעם. ההישגים שאנחנו הכי גאים בהם מגיעים מתוך המצוקה הגדולה ביותר. זה למה הרבה אנשים שהחלימו מסרטן מדווחים שמרגישים הרבה יותר חזקים ומוקירי תודה אחרי שניצחו את המחלה. פחד, חרדה ועצב הם לא תמיד לא רצוניים או לא מועילים. לעומת זאת הם מייצגים את הכאב שהכרחי לנו עבור צמיחה פסיכולוגית. אחד יסבול מכאב פיזי כדי לבנות שרירים יותר גדולים, ואחר יסבול יותר רגשית כדי לבנות חוסן וחיים מאושרים יותר. במבט לאחור, השינויים הגדולים ביותר שלנו מגיעים בזנבו של הרגעים הגרועים ביותר שלנו. הוא אומר בספר Sustain the Pain, תשמרו את הכאב. הרבה אנשים כשהם מרגישים סוג של כאב, כעס או עצב, הם זורקים הכל ומנסים לאבד תחושה. המטרה שלהם היא לחזור להרגיש טוב מהר ככל הניתן, אפילו אם זה אומר להשתמש בתחליפים, כמו סמים או אלכוהול או כל מיני בריחות מהמציאות שאנשים משתמשים בהם, או להשלות את עצמם או לחזור חזרה לערכים המחורבנים שלהם. למשל, הרבה פעמים אני רואה את זה על הרבה חברות או משהו שהיו בקשר לא טוב וטיפה רע להם והם רוצות לחזור להרגיש טוב מהר מהר מהר, אז הם ישר יצאו עם מישהו או יחזרו לאקס עוד הפעם כדי להימנע מהתחושה הזו של הבדידות והדיכאון של אחרי פרידה. תחושה שהיא כנראה בריאה דרך אגב. ומה שקורה זה שהן מרגישות עוד יותר רע כי הן חוזרות אחורה לאותו בחור או יוצאות עם איזה מישהו שלא באמת מתאים להם רק כדי למצוא תחליף כזה מהיר לתחושה הזו. כשבעצם זו תחושה שאמורה לאותת שמשהו לא בסדר, התחושה הזו של הבדידות. דווקא זו תחושה שהיא טובה כי זה יכול לגרום למישהי לעודד אותה למצוא את עצמה, מה היא אוהבת, מי היא הייתה בכלל לפני הקשר הזה. זה דווקא אמור לעורר מחשבה בצורה מסוימת. אז אסור למהר לתחליפים, צריך לדעתי להתמודד עם התחושה הזו, וללמוד לשמר את הכאב שבחרתם. אתם צריכים לבחור את הכאבים שלכם. אוקיי, אני מוכן בשביל להיות הפרופסור המוכר הזה ופסיכולוג מואתר, לסבול את התואר הראשון ואת השני ואת כל המטלות ואת הסטאז' כי אני רוצה להפוך להיות האדם הזה. אני הולך לעבור את כל הדברים האלה בשביל להפוך להיות הפרופסור הממציא השיטה הזו שתמיד חלמתי להיות. הבנתם את הרעיון? ללמוד לשמר את הכאב שבחרתם. אני הולך להיות בדי בילדר ולזכות בתחרויות ולעמוד על במות. אני יודע שאני צריך לאכול רק חלבונים, להתרחק מפחמימות ולא לגעת בשוקולד בחודש הקרוב. תבחרו את הכאב שלכם, הוא משרת את המטרות שלכם. כשאתם בוחרים ערך חדש, אתם בוחרים להציג צורה חדשה של כאב לתוך החיים שלכם. אז תתענגו על זה, תיהנו מזה, תברכו את זה בידיים פתוחות ותמשיכו בכל זאת עם כל הכאב. פשוט תעשו את זה. פעולה היא לא האפקט של מוטיבציה, היא גם הסיבה לכך. מוטיבציה היא לופ אינסופי שנראה ככה. השראה שמובילה למוטיבציה, שמובילה לפעולה, ועוד פעם ועוד פעם, השראה, מוטיבציה, פעולה, השראה, מוטיבציה, פעולה. וזה ממשיך ככה במעגל בלי סוף. ואם אין לכם מוטיבציה לעשות שינוי גדול, תעשו משהו ואז תעסקו את התגובה לפעולה הזו, בתור דרך להתחיל לספק לעצמכם מוטיבציה. בכך שתתחילו משהו קטן,
משימות גדולות יותר ייראו לכם הרבה יותר פשוטות. כשתתחילו בדברים פשוטים ותתקדמו למסובכים, זה ייראה לכם קלה קלות. ותעדיפו איכות על כמות. אם שמעתם אולי על פרדוקס הבחירה, הוא מדבר על כך שאנחנו מאושרים יותר עם פחות. כשיש לנו יותר מדי אפשרויות בחירה, אנחנו למעשה פחות מאושרים. כשאתם רודפים אחרי ניסיון רחב יותר, הולכות ופחתות האפשרויות להרפתקה. קצת מהכל זה הרבה ממשהו. ובאופן מוזר יש משהו משחרר בהתחייבות. מנסון טוען שיש יותר הזדמנות ומעלות בהתעלמות מהאלטרנטיבות והסחות הדעת. אז אם בחרתם מה הדבר שחשוב לכם, אז התחייבות הופכת לחופש. התחייבות הופכת לקיחת החלטות לפשוטה יותר ומסירה את הפומו, the fear of missing out, מי שלא יודע מה זה, זה הפחד מלפספס. כמו שאנשים, אנשים שפשוט מפחדים ממה הם פספסו, שמחכים לתשובות מכמה אוניברסיטאות ולא הולכים על אחת כי הם מפחדים שאחת יותר טובה תחזיר להם תשובה, או בזוגיות שיוצאים כמה אנשים ומפחדים להתחייב למישהו כי מפחדים שיכירו מישהו יותר טוב. אז אם אתם יודעים שמשהו שיש לכם טוב מספיק, אז למה שיהיה לכם את הצורך להתחבט ולרצות לרדוף אחרי עוד? כאילו למשל זוגיות, אם אתם עם בן אדם, זה מטורף, אבל כאילו אם אתם מתחייבים למישהו ומתחתנים אליו ויודעים שהוא הכי טוב, אז בהתחייבות אליו ובחיים איתו אתם תמצאו חופש. החופש להרגיש בנוח עם הבן זוג שלכם, וזה משחרר כל כך לדעת שיש לכם בידיים את הבן אדם הכי טוב שיש, ואתם לא צריכים לחפש. ההתחייבות הזאת משחררת, אז זה לא רק בזוגיות, זה בכל דבר שתבחרו לחיים שלכם, שבחרתם בבחירה מושכלת ונכונה, ואתם גאים בבחירה הזו. אז התחייבות גורמת לך להתמקד בכמה מטרות חשובות, ולהשיג תואר נעלה יותר משהיית משיג בדרך אחרת. תזכרו, אתם הולכים למות. באופן מוזר להזכיר לעצמכם איזה, עוזר בלהוריד את הצורך בדברים שטחיים וערכים חסרי חשיבות בחיים. ביוון ורומא העתיקות לחשוב על המוות הייתה מחשבה שעוזרת לך להעריך את החיים יותר ולהישאר צנוע וגם בלהתמודד עם מצוקה. הדרך היחידה להרגיש בנוח עם המוות זה להבין ולראות את עצמך כמשהו גדול מאשר אתה עצמך. ולבחור ערכים שנמתחים מעבר ללשרת את עצמך, שהם פשוטים ומיידיים ונשלטים ונסבלים של העולם הכאוטי שסביבך. ואני אתן לכם המלצה ככה לסיום. מדיטציה היא משהו שעוזר להתמודד ולקבל פרספקטיבה עם אתגרי החיים. זה עזר להרבה אנשים שאני מכירה שהיו במצב קשה. יש לי גדיד עכשיו שעושה מדיטציות כל היום, וזה, מה, הוא נשמע קורן דרך הטלפון. אני באופן אישי מקווה שאני אשתחרר יותר בהמשך ואצליח להיפתח לזה יותר ממה שאני כרגע פתוחה לזה. אז יש לכם אפליקציה מצוינת שנקראת Insight Timer בטלפון. יש את זה גם באנדרואיד וגם באייפון. ויש בה מדיטציות בחינם. אז אתם יכולים לתרגל מדיטציות, להתחבר לעני הפנימי שלכם, להירגע, להציב לכם מטרות ולהתחייב למה שאתם מוכנים לסבול בשבילו. אז תכתבו לי אם ניסיתם את המדיטציה ואם אהבתם את זה. זהו, ואני אשמח לשמוע מכם. נתראה בסיכום הבא.